אמרתם שהקסם נגמר. חשבתם זה הסוף של באר שבע. עם צרות כאלה אפשר לומר, האסון בא בדרך הטבע. הנה תסבוך את שיר צדק והמלך הוא עירום. זה הזמן לבדק בית בממלכת הדרום. הרכש הנוצץ לא השתלב, הקפטן חטף כדור בלב. המסע באירופה נגמר בדמעות, כל שעה בשבוע הייתה זמן פציעות. חשבתם שעם סגל חבול אין לבחר עוד קסמים בשרבול. הרי גם למזל של באר שבע יש גבול. כשתלו שלט מיועד להריסה, אלונה המשיכה לבנות. ואם יש מקום לשיפור, היא מנסה לפזול לדשא של השכנות. חשבתם, זה הזמן לתקוף, עכשיו אפשר לעקוף, מישהו אחר חייב לזכות בתואר החשוב. חשבתם, תחשבו שוב.